נו, אז מה קורה עם חנין זועבי? מה ראית? שלום לדיירים החדשים, נא להתנהג בהתאם. אחד מהאנשים ביניכם לוקה בתסמונת אספרגר. משימתכם הראשונה היא לגלות אותו, בהצלחה. וואו. אוקיי, זה לא צפוי. יש לך מושג מזה? אז מה זה בכלל אספרגר הזה? פיגור שכלי? כן, נו, המתבודדים האלה. נו, אנשים מתנהגים מוזר, מה יש להם בכלל לחפש באח הגדול? בטח סתם רוצה תשומת לב. אל תדאגו חבר'ה, בטוח נמצא אותו. מה דעתך פלג? אהלן חבר'ה, על מה אתם מדברים? אנחנו מנסים לדעת למי יש אספרגר, יש לך מושג? לא, אין לי מושג, אבל אני קראתי לא מזמן איזה מאמר בנושא. מה, שהם מתנהגים מוזר? לא, שהם די מוכשרים, ויש להם גם יכולת זיכרון נהדרת. אתם יודעים, אם הם מתמקדים בנושא מסוים, הם יכולים ללמוד עליו המון. גם אתה קראת את המאמר, גם אני קראתי שם שיש להם עולם פנימי מלא ברגש. כן, והם גם את זה פשוט קראתי. מאוד, איך הם אמרו שם, בפנים. מופנמים. מופנמים, שוקרן, זלמי. שוכרן. שמעתי שגם איינשטיין לקה בזה. ויקי וקרן, נא לגשת לחדר אחר גדול. כבר התחלנו לקחת. שלום ויקי וקרן, אנחנו כבר לקראת סוף המשימה, יש השערות? טוב, שמע, תכלס הייתי ממש עסוקה בלהקה, אני בספר. מה מכל אחד עצמה היום? לא, לא. די, אל תתפזרו מהנושא. דווקא יפה לי פזור, לא? טוב, סתמי, מנסה להגיד משהו. אז תקשיב, אז היה לי כמה השערות. בהתחלה חשבתי על... על מה הוא מדבר כל כך הרבה זמן? האורחים של הסדרה יצטרכו לעשות עבודה רצינית. קיצר, אני לא יודע. אז כן, אז אני אמרתי לך, לא יודע על השם, אני אמרתי לך. זה ממש ידעת שזובר מריו, כן? וואלה, זובר מריו? אתה צוחק לי. לא. להתכנס בסלון להודעה. וואו, זה היה סוף סוף. שלום לכולם. אהלן. אתם בשידור חי בערוץ 2, נא להתנהג בהתאם. דיירים, השבוע התבקשתם לגלות מי מביניכם לוקה באספרגר. מכיוון שלא עמדתם במשימה, לא תזכו השבוע ותקציב מטרות. נו באמת. מה, כאילו הם רציניים, נכון? דרך מוחו. אני יודע שכולכם במתח, אתם מוזמנים להסתכל בפלזמה. שלום, קוראים לי פלג ואני לוקה בתסמונת אספרגר. אני רוצה לבוא לאח הגדול כדי להעלות את המודעות של התסמונת, שאנשים ידעו מה זה, שיכירו את האנשים. בסך הכל אנחנו בני אדם.